אבל זה נכון, נכון, הנה, נכון. למה אתה אומר ש... למה כתוב שכשהעצות של האגו הן מרושעות, למה ככה אתה מדבר? כל הספר הזה יוצא מתוך מנקודת הנחה שצריך לתקן את המציאות. מפרספקטיבה מסוימת. מהפרספקטיבה של האחדות, הספר הזה מושלם. כי הפרספקטיבה של האחדות הכל מושלם, נכון? כן. תראה, אתה עושה הפרדה בין אחדות לנפרדות. אתה לא מצליח להבין שזה אחד. אז מבחינתך, הספר הזה הוא כולו נפרדות. כי הוא כולו מה שצריך להילחם ברע. אתה אומר שמצד האחדות כנראה לא צריך להילחם ברע. נכון? אבל אני אומר לך שמצד האחדות האמיתית צריך להילחם ברע. וגם לא צריך בו זמנית. אני לא מבין למה... אתה צודק, אתה צודק. אין בזה מייחס, ואם הייתי אומר שזה לא מרושע... אתה מייחס לאגו רשעות. אבל אם הייתי אומר שזה לא מרושע, אתה מה לך ברשעות? כן, אני מלחם ברשעות... לא, אתה מניח שרשעות זה לא טוב, אז אתה אומר... טוב, למה הוא אומר שזה רשעות? אתה מניח שהוא לא טוב, אחרי אתה הייתי כותב את זה. אתה יודע שמה שאמרת עכשיו לא נכון. לא מדויק, נכון. אתה הנחת שאני מניח, ושאם לא הייתי מניח לא הייתי כותב. לא, אתה כאילו מתחשב באלה שקוראים, ואתה כותב לפי הסרט, לפי ה... אל תניח שום דבר, כל מה שכתוב יש את הרשות. אורן, אני לדוגמה, שהוא אומר, הוא שואות, אני מזדהה עם זה, אני מבין למה הוא מתכוון. בטח שאני גם, אני מבין אותו. אתה עצמך חושב שהאגו זה רשות, רוב האנשים חושבים שהאגו זה רשות, אז אני אומר, נכון שאתה חושב שזה רשות, אז תגלה שהשיטה שלך להשתחרר ממנו לא עוזרת לך. לפי תפיסתך שזה רשות, שתדע לך השאלה שלך נכונה, כי אתה אומר, אבל מה יש מאחורה? אל תחייך, סם, תחייך. כאילו, אל תגיד, או, הנה, זה נכון. לא, אתה לא עושה. אתה לא צריך להתקדם. כאילו, אל תאחז ב... אבל זה נכון, כי אתה כאילו לא רוצה לאחז בטקסט, אתה רוצה... כי אני כאילו באמצעות הטקסט מנסה להסביר את ההפך שלו, אני מנסה להסביר לך, זה רשעות, אבל בסוף זה רשעות לחשוב שזה רשעות. וזה בסוף רשעות לחשוב... שלחשוב שזה רשות זה רשות, כי לחשוב שזה רשות זה טוב. אתה? טוב. כי ההיעלמות של האגו עדיין... זה תמיד גם וגם. כי מצד אחד הכל טוב כמו שהוא ברגע זה. כן. אבל הכל טוב פירושו... לא, אני אחדד. זה לא מצד שני. להגיד שזה טוב וזה רע, זה עצמו מושלם. מצד אחד הכל טוב, וגם מצד השני הכל טוב. זאת אומרת, שניהם טובים. כאילו, אין הבדל בין הצד של הכל טוב לצד של הכל טוב. אין הבדל, נכון. לא, זה אותו צד, כאילו. זאת אומרת, זה טוב וזה רע. ושאני אומר, הכל מושלם, זה אותו צד. וגם הכל רע, זה גם אותו צד. הכל מושלם, גם כשמנסים להבין את הטוב ואת הרע. כאילו, זה לא... אין הבדל. אבל עכשיו תסתכלו על טקסט מעניין.